מה כתוב קודם? זה סיפור מה שכתוב בזהר. פעם לא היה הציגה שירת קשמים, באו לרבי ואמר הרבי, אמר דרוש. פסוק מוטיב מנוי, ולהרגש. השולים אנחנו מוצאים, בגמרא, היה צריך, בשביל לפעול גשם, היה צריך להשתדלות גדולה. עם תניות וברכות מוסיפים. מה מוסבר? שיש עניין של תפילה, יש עניין של תר. כשאז על די תפילה, בצריך להשתדלות גדולה. תרה, אז זה הלך אחר. ברמה, מה ההבדל? נשים דוגמה, ההבדל בין תפילה, ותרה, על דרך ההבדל בין תפילה לברכה. מה ההבדל בין תפילה לברכה? מצד אחד, תפילה פירוש אדם הוא למטה, והוא מבקש שישפיע לו מלמעלה. מה זה ברכה? האדם הוא למעלה מהדבר הזה שהוא רוצה להמשיך, והוא בעל הבית על זה, והוא מצווה שיגיע המשך. לכן, בנגיע תפילה, זה מצווה, כל ידי יכול להתפלל יותר, הוא מצווה להתפלל. ברכה, יש אנשים מיוחדים שיש להם כוח לברך. ומדוע? מה פרש כוח לברך? אדם שהוא למעלה מדבר והוא ממשיך את זה למטה. לידך אבל, יש מעלה בתפילה לגבי ברכה. ברכה, מה ממשיך? הוא ממשיך הדבר שיש במקור. הדבר שאין במקור הזה, ממשיך מה שיש, רק מה הוא רואה את עניינים בשורש. מה שלמעלה, אנחנו לפעמים יכול להיות מסיבות שונות שישאר למעלה ולא ימשך למטה, אז הם ברך שימשך למטה. מה שכתוב בחסידות שני פרטים. אופן אחד, שפר להיות למשך, נשאר למעלה ולמשך למטה. אופן שני, אפילו כשכן נמשך, כפי שבא למטה זה יותר מצמצם. זה לא הכל כפי שלמעלה. אמר, זה הברכה שזה ימשך וימשך הכל. על כל פנים, אבל דבר חדש הוא לא פועל. אמרתי לכם, מה שמובא דוגמה ממנשה ואפרים, ינקי ובין. מה זה אבל תפילה? תפילה מגיע, כאן הוא מגיע בנוסף של מעלה מסתל שלו, למעלה מסתל שבלי, אז אפילו כשאין במקור. ולא רק כשאין במקור, אז הוא יכול להיות במקור להפך. נגזר עליו שיכולה. ואף על פי כן, ממשיך דבר חדש, יהי רוצן. נעשה דבר רוצן חדש, מדוע תפילה מגיע כל כך הרבה למעלה, מפני שזה עבד יסמאתי, עבד יסניברויים, עבד יסתחתינים, ולמעשה ידך תכסף, הקשברך משתקק לעבד יסניברויים. אז לכן זה מגיע מאוד נעלה. על דרך כמו שזה בנגיע לברוכה, על דרך זה בנגיע לתר. ותראה גם כן, בסיר דבר חדש. מה פה לדבר חדש? שלא רק שלמטה אין, זה מדובר שגם למעלה אין. מדוע? איך תראה פעלת? על תפילה היה הסבר, מפני שתפילה, למעלה שדך התכסף מגיע בר שומה למסתושף. על תראה, הרב אומר, כאן פירוש ככה זאת אומרת, בחוכמה של הקדוש ברוך הוא, חכמה סתרה זה למעלה מחכמה של מייסי בריסט, וחכמה שבבריא, זה מה שאומר. אז אי אפשר להגיד שלמעלה משתלשלוס לגמרי. הרי תראה זה חכמה, חכמה דרך שזה השתלשלוס. זאת אומרת, כאילו נגיד, יש לו שני עניינים. יש עניין, מה הכוונה למעלה משתלשלוס? יש עניין שאומרים, שבנגיע לקדוש ברוך הוא לא שייך שום תואר. זה שעניין של התפילה. ברוך הוא חכם, מבין, חסיד, דיבר וכולו. זה כבר צמצם את עצמו בעניינים פרטיים. כעת לאחרי שצמצם את עצמו בתואר חסיד.
אז החסד של המילה והחסד שאנחנו יודעים זה לגמרי משהו אחר. לא רק כמו שאנחנו יודעים, החסד של הקליבורך ושנמשך בהבריאה זה לא החסד כפי שבתפילה. תפילה זה יהיו וחייב גרמי אחד, שם זה חסד של הקליבורך, זה ודאי הצמצום, עצם העניין שנעשה תואר חסד. ברוך אומרים, איך אומרים פתח לי, למה כל אלה מדיס כלל? אבל נעשה זה חסד, עשה חסד. אבל איזה חסד זה? זה חסד לא בחסד שבא בהבריא בעולם. אבל זה בנגיע לחוכמה, גם כן אותו דבר. מצד אחד אומרים, תרא זה חוכמה. חוכמה זה תרא. ומצד נקודה זאת, אז זה חוכמה. אבל, והחוכמה זה תרא, אומרים, החוכמה, שפי שבא בהבריא, במסברי שזה שני עניינים שונים. לגב העניין, העניינים של הבריא זה למעלה המשתל של זה. אמן יכול להיות שאפילו בשורש, זאת אומרת, בשורש הבריא, בשורש ששייך לבריא, זה אין, ואף על כן על זה פתקנין של תרא ממשיכים. והדוגמה מזה, מה שכתוב, בנגיע לקודם הרבה מביא דוגמה, פסקדין של תרא פסולה החדרים. דרך אגב, הרבה סיפר פעם, יש סיפורים שונים, אבל זה סיפור שהרבה סיפר, זה רק השבר. שהיה פעם, הגיע מהממשלה, מחס מה שצריך לתת. עכשיו, קרא מיד את המכתב, ואמר, זה מגיע להם, ובחשמיס זה כתוב, זה לא מגיע, זה לא פתח לי. פתק לו. לאחרי כמה ימים, בא מכתב משם, שהיה להם טעות. הוא אמר שזה לא על פתח לי, לא מגיע להם. אז הם התחילו להרגיש את הטעות. הם לא למדו חשמיס פה, אבל זה מה. אבל הם מגיש את הטעות, הטעות בנגיע לחיול, על זה איזה טעות הם מגיעים. זה לא היה טעות, הם פשוט פסע ככה, בגשנו זה לא היה טעות, אני נסע ככה. הדוגמה אמר פנחס בן יואיר, חלק לממך, שנבקע נהר, וכאן גם כן, זה לא דבר שלא היה למטה. בשער השונה צריך ללכת, לא להיות פקיעת הזה הנהר. ואף על כן, פרבה בכך תרא פעלת בפסגין של תרא. אז לכאור, מצד זה, התרא ותפילה זה אותו דבר. אני ממשיך, לא, זה לא אותו דבר. תראה, זה חוכמה. רק מה למעלה מחוכמה של מסי בראשית. ובצד זה נקרא למעלה משתל שלו. אם זה חוכמה, מה הפירוש? אז איך באמת, יש עניין לקליבורך גדר וצדיק מבס. בעניין, על דרך כפי שנגיע בעניינים של ההלכה, נתחוני בו נתחוני. מה פרוש נתחוני בו נתחוני? הם מרגיחים בבס. אז הדיוק ניצחוני, בונה ניצחוני. כשבריך אמר כך, והתנועים, בבית שבועות אמרו אחרת, אומרים, תרא לומדים בכל הדרגות, בכל העולמות. יש כשבריך הוא מבין תרא, ויש, אומרים, יופי כחבא מכרחב, איך הולך יופי כחבא מכרחב, הרי כל הבן נולד מאב. אלא מה? הבן שר שבנו בעצם אהב. אז אצלב זה גם כן ישנו, רק מה? זה לא בא בגיל. אמרו, ניצחוני, בונו ניצחוני, שיודעים לו מטה. בונו שלא קודם ברוך הוא, הם מכוונים את הפשט, את הפשט בעדין, את הפשט בעדין, כביכול יותר מהקודם ברוך הוא פשוט בתואר של קודם ברוך הוא. מביא כמה שאומר המגיד, וגמר, שבן שסתר את הפלפל, מטלפל וסתר את המחלשים של אבא, ואבא נהנה מזה.
אבא שמח מבלבא. אז כשבליך ככיח, בוא מנצחון הבאל נצחון. אז אותו הדבר מנגיע כשאתה גבר. הכלבר הוא גבר. מה פור גבר? זאת אומרת, על פיכך מסתר, של הכלבר הוא מבין את זה, אז בשביל עבירה זאת, אז מגיע עונש כזה, ככה לתקן את הפגם. מה הצדיק? מביא פשט חדש, מתעמק יותר, והוא כביכול מבין יותר, יותר העניין, איך מגיע על פי דין. אז במילא, אז הכלבך גדר צדיק מבס, לא ניצחו נבנו, ניצחו. אז מה נמצא מזה? שסוף סוף, זה לא סתם יכול לבטל סתם ככה. אז זה מה שאומרים פסגנים על פי תרם, פני שהוא מוצא של פי תרם זה ככה. נמצא איזה הסבר. מה היה כאן אבל של הרשבי? זה אחד ההסברים, הרבה מאמרים של הגביימר מתחילים עם פסוק מתי ומנועים ומסיפור מה שכתוב בזהר. השאלים, מה כאן המעלה של הרשבי? הרבה תנועים עשו מיצים בכך. מה כאן החידוש? אז אם הייתם חדרים את המאמרים, הייתם בחרים מה שכתוב במאמר פדו ושלום. גם שם מדבר, מה לא שרבי. וכאן בחרים, טוב. אבל כאן, שם הדבר אחר, כאן הדבר אחר. כאן הדבר, מה המעלה? רבי פנחס בגר אמר הפסיד לעניין על פטר. ושמע גדמר, לא סתם אמר גדרני לך. מה גמר שהיה, אז לא עשית הסברה. שנער צריך לבקע. רשבי לא אמר שום עניין שאפילו שהעולם כן ראוי לגשם. ואמר דרוש על פסוק זה, בדרוש זה מרומד עניין הגשם, אבל לא שהעולם ראוי לגשם. אז איך הוא פעל? אז כמו פעלים בתפילה. בתפילה אומרים, היא רוסן בלי חשבונות. מרר עניין חדש, אפילו על פטר לא מגיע כך. ולמה למחר מסתר? אז ככה, ככה היה מה שלמרות שרבי אמר תרא. רב אומר, וכיוון שהוא היה עניין של פנים מסתר, בפנים מסתר מרר אינסוף, אינסוף שומע למסתר. זה הכל של רבי. מה שבתפילה צריך להיות למס ידך תכסף, אז בער. שם הפנים שעבד את התחתם, וכאן בעצם יש פנים את התרא מהר בגלל הנפל. ככה רבה מוסיף עוד נקודה. זה מה שאומרים, שבודה לפעול שינוי בעולם. כלומר, שינוי שבעולם, שינוי גם לגבי השרש. צריך על זה להמשיך אינסוף. ואני רוצה להגיד, ואיך ממשיכים אינסוף? על דיאלו הסמן. צריך להיות תצרוס הדלטטים. יש שני הדברים, למה צריך להיות תצרוס הדלטטים? הדבר אחד, מה שכתוב בתניה בפירוש, בכיוון שהוא בדיל עושה שינוי, צריך אינסוף שומע למשתל של על דימה ממשיכים אינסוף, על הדימה על דיאלו הסמן. כשמדבר קודם, מה שידך אותך? יש עוד הסבר. אפילו שממשיכים אינסוף. אבל בכדי שיש שינוי בתחתן, היה חולק וכל להתרפא, לא הרפתם. מדוע שמשך אינסוף? אז צריך להיות התחתן כלי שיושפע ובו יופעל מהשנסם אינסוף. אבל בכדי שתחתן יהיה כלי, אז צריך להיות עבד יסוד, מה עבד יסוד נברואים? אבל פי זה, כשאומרים שרבי פעל יריד את הקשומים, על ידי גם אמיר הסדרוש, אז צריך להגיד במצור שיש שני עיני, חוץ מזה שלמדנו קודם, שבאמיר הסדרוש שלו היה מעניין, המשך עשיר אינסוף, אז עוד דבר, על זה פנים מסתר, זה התרש שאמר, היה כאן גם זיכוך העולם.
הרי אומרים, דבר השני, שלמה תאריך על עוצמן, בדי שהתחתן יהיה כלי להירנצת. זה מה שם. נראה שורה האחרונה, בקטע ראשון שבסעיף בו, כזה צריך לאמר, זה שרבי המשך יריד לקשום על אמיר הסתירה, ומפני שבאמיר הסתירה שלה יש שני עניין. יש המשך עצר נצב שלמה אלה משתל שלה, וזה הדבר כפי אומר קודם, פנים מסתיר המשיך את נצב, וגם הזכר שלמת, כדל כמה. ישלם הארם, וזהו גם עדיס בזה הארם, שהשפוע שמשך הרשבי על אמיר הסתירה, יריד לקשום. למה אלף תמיד למה היה? וזה הרי יכול להיות סיפור, שהיה משהו לא בסדר, בא לרשבי ואמר דרוש, וזה נעשה בסדר. מה נגע שלא היה גשם בדיוק? מה נגע? כי בזה מודגש, כאן מודגש, וזה שבצירה של הרשבי הייתה גם המילה דפילה, זה לא רק המילה של המשך מול מילה בשטל שלו, אלא גם המילה דחמת. מה שאומר קודם, שני עינים שלי. בעניינו. איך זה בעניין של גשם, מודגש גם עניין השני, שני העניינים. בעניינו. זה שהפסק שם בא לתרוס דלתת, ישייך לגשם עצמו. תמיד אומרים, פרשה בחוקי שיח כתוב, אם חוקסת אליכו, מה יהיה? נצאתי גשמיכם ביטום, נתנו רציבו להיתו, סעדי טמפירי, הרבה, הרבה דברים טובים. מה שהם באים, על די לא שמאל, צירוס דלתת, על די אם חוקסת אליכו. זאת לא אומרת שאני, מה זה שייך כאן לצירוס דלתת? העניין בא מלמעלה, השפעה מלמעלה. אבל בדי שיושפע העניין זה, צריך להיות על עצמן. ונגיע לגשם, זה עוד איך הדבר. לא פרבדי שיושפע הגשם, זה קשור מלזמן. זה גדר הגשם. אומרים, כמו אתם יודעים, ההבדל בין גשם לטל. גשם זה קשור עם צירוס דלתתא, וטל קשור עם צירוס דלתא מלמעלה. לכן בניסן ברכים טל, ובתשם ברכים גשם. ניסן זה המשך המלמעלה. בא תרם בארי, רק נגלה מלך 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 ברך. זה עניין של טל. תשרי, זה עבד, אבל מדברים ככה. מה ההבדל בגשם, בגשם לטל? מאיפה בא הגשם? עננים, מאיפה נעשה עננים? ועד יאללה מנהרת, יש עדים שעולים מן הארץ, עולים למעלה, ונעשה מעננים, וזה חוזר שוב למטה. זה בא מלמטה למעלה, וזה בא חשוב למטה. מאיפה בטל? טל בא מלמעלה. וטל בא מלמעלה למטה, וחזר שוב למעלה. כשלוקחים, לוקחים סתם את הרשם, ונגיע למען שם הטל. כשירקחו בלילה טל, בקלפה, בשפרת של ביצה. מצטימו את זה. אז הטל ילך חדרה למעלה, ויקח את הקלפה של הביצה. מה זאת אומרת? ההבדל בין טל לגשם, זה לא פרוש, בדי שיושפע טל מספיק מלמעלה, בדי שיושפע גשם צריך עבד את המטה. זה הגדר של גשם, זה עניין הגשם. מה זה גשם? בגשם, מה זה גשם? עד יאללה מנהרת. מדוע זה? זה עניין הגשם ברוכניס. מה זה עניין הגשם? הלא הם מלמטה למעלה. זה מה שאני אומר. זה שהשפוסק כשאמרו לצורת דלתתא, זה שייך לגשם עצמי. זה לא עניין אתם כמו עניינים אחרים, אמרו שצריך. זה שייך לגשם עצמי. תקמי שבגשם. אז הגשם בו מעננים שנעשים מלאכת הארץ,
ואת גל המנהר, סביץ כת פני אדם, מכנה ברוך נפש. גשם, מה זה גשם? זה עניין שנעשה על דסרות זאת. נמשל, זה גשם. כאן מודגש עוד יותר מה שם כתוב קודם. מה כתוב קודם? שבתיאורציה של הרשבים היה לא רק העניין. על ידי נמשך מלמעלה, המשך עשר אינסוף, אלא גם עניין של זכר חמת. אם היה מספר על עניין אחר, בדבר היה מספר, היה בסדר צרה ו... ורשבי פעל על די המלכתל. היינו אומרים, אבל זה לעשות שינוי, אחרי שנעשה גזיר בעולם לא בסדר. וצריך, זאת אומרת שנעשה גזיר על המייל, וצריך לעשות שינוי, אז כל שינוי בעל, גם שחסר עם סוף. אבל במילה, המה, אבל ככה, על דמה משכים מרסף על דל עצמן, וצרשבי היה פלא, שגם על דמר סטיר, גם שמשחר את זה. אם יודעים, הדיוק בתניא מה שרב אומר, שבתניא מורמז עוד דבר. לא רק עניין למה צריך על עצמה של זה נסם שחסי נסם, אלא גם בשמת צריך להיות כלי. טוב, אז מבינים שעדך הרבי פעל וגם זה, גם עניין זה חמת. אבל זה כבר לא, זה לא מודגש כל כך. כאשר אבל אומרים, מספרים שזה היה גשם, גשם זה לא פירוש, בשביל שירד גשם צריך על עצמן. זה הגדר הגשם. גשם זה על עצמן. בגשם זה בידיעה למנהרת, מה זה בגשם זה העניין שלו, זה העניין הרוחני שלו, זה התוכן שלו. כאילו תגיד, ישנם דברים, אש עולה מלמטה למעלה, מים יורדים מלמעלה למטה. מדוע? זה השורש החסד, זה השורש של גבורה. בדי לפעול מים. אז בלי חסד זה לא שייך יהיה מים. זה גדל. זה לא בכדי לפעול שימשך מים. זה עניין המים. לידך, בלי גבורה לא שייך, זה עניין האש. אז כאן מודגש עוד יותר. מכיוון מה זה עניין הגשם. עניין הגשם זה, באידיאל מן האורת, אז איך פעל זה רשבי על דמר סתירה? מה, צריך להיות על עצמן. זה גדר, גדר של גשם. אז כאן מודגש עוד יותר. ואם זה לא היה מסופר לעניין אחר, אז היה גם כן אפשר להבין את זה, אבל צריך לתמק. מכיוון שמשמע בתניא, שזה שצרנת בזדים, שיהיה שינוי למטה, על ים שחסיר נוסף. אז צריך להיות למטה כלי, אבל מילה זה כזה, זה פעל את זה. אבל כאן זה הרבה מודגש יותר. זה עניין הגשם. אז כיוון שעניין הגשם במשך לזוז לטעתם, מובן, זה של אמיר לתיר את רשבי יורד גשם, ומפני שבתרסיה של רשבי יש עני שפה למעלה, הבוא על ידי צירות סלטטן, זה לא רק יש מעלה שבוא על ידי צירות זאת, המשך למעלה משתל שלהם, המשך למעלה משתל שזה לא זה צירות סלטטן, ודרך כלל זה בא על ידי צירות סלטטן. אבל יש לא רק זה, אבל יש גם המעלה של צירות סלטטן עצמו. מה אמר, זכר חמת, גם זה היה סלטטן. יש כאן נערה, 38, מה שרבא אומר, שזה עניין הגשם. עניין הגשם זה שנעשה לצלזלטת, אמר כך. לא עם פרושה של הפסיק, לא הימתיר, לפישו אדם עין לבד יש אדמה. כשבו אדם חולו, יספל להם ביורד. אז זה גם ברוך, אבל ככה. איך נעשה גשם?
אומר, בלי שרות דלתת, לא שייך גשם. דק דק. לכן, כשעוד המים, לבית אדמה, בלי תפילה, אז לא יורד. זה עניין הגשם. לוהר מרמב"ם מלכת תענית, שאין גדרן על הציבור תענית חולון, אלא בארץ ישראל בלבד, ובגלל המוטור. מגדימיש משום, שבשאר הצורת, אפילו בארץ ישראל, אין להם חמר זה. חמר זה שעשיר את כשם. לכאורה, שאר הצורת, אז הרי גם כן, שאר הצורת גם כן, גודרים תנסים וגיינים שונים, לא כל כך חומר כמו בגשם. אבל זה גם כן עניין, זה לא כמו טל, בעניין שצריך לעשות שינוי במטה, וצריך המשוך עשיר לנסוף, זה בא על זה לא זמן. מה ההסבר, מדוע, בעניין של גשם, מחמרים יותר משהו בכל עניין? אז הוא אומר, אולי, יש להם אמר, כי בשאר העניינים, עבד את המט, טיינס, וכעץ, וזה רק בשביל השפוס. בשביל, אמרתי לזה, בשביל השפוס, לא בשביל הדבר עצמו. במטר זה בשביל המציאות שלי, עצם המציאות זה. על כאן כאן נגיע את העניין של הרצמן. מה נמצא מזה? שבתרוסת של הרשבי יש לא רק עניין של המשוך הסירים סוף, אלא גם עניין של זכר חמץ. וזה בעצם יודעים אפילו אם היה מדובר על יום משהו אחר. זאת אומרת, כאן מודגש, אומר. כאן מודגש. זאת אומרת, זה פטרוס של הרבי, יש עניין שזה חמת, זה בגילו יותר, זה בגילו. מה אתה משנה אם זה בשביל השפור? מה אתה משנה אם זה בשביל השפור או בשביל המציאוס? מה אתה משנה? זה... קצת דוגמה פשוטה. יש הרבה דברים שכתוב בגמרא אפילו, שדבר זה מסוגל לזה, דבר זה מסוגל לזה. מה פרוש מסוגל לזה? בידי שיושפע עניין זה וזה, כשרבי יצא במסת פילם, היו כאלה פסוקים, שם שתים, למה דווקא מצווה זאת? מרשת כל, יש תרייג המצוות. עד רבה, אתם יכולים לקחת מצווה עוד מצווה. אני לקחת את זה, תקחו עוד מצווה. מה כנראה? אמר, מה פירוש? מכיוון שהיה זמן של מלחמה מפני נצרון, על זה כתוב בגמרא, רק למה כשם השם נקלח ויורם, רצה להטיל פחד על המצוות. פשוט. יהיה קדוש לו. אבל אף על פי כן, אף אחד לא יגיד מה גדר של ניצחון של מלחמה. גדר ניצחון של מלחמה זה תפילן. תפילן פועל שיהיה יורם המקון הזה. אבל תהיה לפעמים אחר, הולכים מלחמה במלחמה, צריך כלי זין או לא. כלביים זה לא פתאום דבר עובדי. כלביים. מה מסכילה כלביים? מסכילה כלביים ברוך נפש. יש... ובלי הכלביים זה נצחה מלחמה. הרי אמר, או, יש עוד עניין בתפילון, לא רק פחד. בתור הבדרי יפקות כזה. זה לא... זה לא... מה יותר נגיע? זה לא סתם בשביל שיושפע הדבר. זה גדר הדבר. אבל זה, ואז נגיע יותר. אבל בטייניס אני לא גוזרת. אה? אנחנו מדברים פה אם צריך טייניס או לא צריך טייניס, נכון? מה הגדר של טייניס? זה חכמתם.
יש התפילה, התיינית, והכל גדר שהאדם עובד. זה יצרוס דלתת. אבל כאן צריך להבין מה באמת, איך בתורת של רבי, יש גם ינם אדיר חמת. יש למר. וזה שמר סתיר את רבי, הייתי בפסק מותיר, אני חושב שם גם יוחד, אז מדוע היה... לא. דלקתם. יש למר אביר בזה. יש למר אביר בזה. איך בתורת... תראות יש רבי, יש גם עניין המייל שאומר שזה חמתם, לכאורה זה שני עניינים שונים. יש שם שחם על המיילה ויש זה חמתם, זה שני עניינים. זה תראה, זה תפילה, זה שני עניינים. תמיד ככה מדבר בחדר, תראה, זה משחם על המיילה למטה, תפילה, זה עלים למטה למיילה. מה כאן אומרים, תראות יש רבי, זה גם זה חמתם. שם רבי הרבה זה. זה שתראה משחם על המיילה, ותפילה עבד יסוד עם שני עניינים, ובכל אחד מהם יש מיילים, ובדרגה של נשומת כמו שנעשית מציאס. דרגה של נשומת כמו שנעשית מציאס, אז יש כבר יכל שני עניינים. יש יצרול ויש הקדוש ברוך הוא. אז יש הקדוש ברוך הוא המשך עם המיילה, ויש, אבל לא שמעת, ותראה את התפילה. זה כמו שנשומת נעשית מציאס. מה שבא מהקדוש ברוך הוא, מה שבא מיצרול. אבל אם אתה צייר לשם שם וכמו שהוא עושה באסמוס, אין לך חלק בין המשך המלמיילה בין עבד יסוד. יצור כשביך כל אחד. בגיל העניין זה, יצור כשביך עם חד מאמר, ובפנים זה תרטרס של רבי. ולא אחם בתרטרס של רבי, אז גם עניין התפילה זה חכמת. זה קשור גם כן, מה שלמדנו קודם, כמה ציין, מאמרים אחרים, כתוב תלת קירשם, חזר פעם, למדנו אתמול. מה פה תלת קירשם תקשן דבדו, עצור ברייתי ורייתי וקושי ברוך. אז יש שני קשרים, לא שלושה קשרים. אלא מה, יש קשר שלישי, עצור לי, רייתי, רייתי וקושי ברוך וקושי ברוך עם עצור. וזה עניין השלושי, זה לא סתם קשר. למה באמת כתוב שני קשרים? זה לא עניין של קשר, זה עניין של כל אחד. ופנים את התרא, המגלה, ממשיכה, מתגלה עניין זה, איך שידי הוא חד מקושי ברוך. כשידי הוא חד מקושי ברוך, הכאן לא שייך להגיד, ומלמעלה ומלמטה, שם אמרת ומלמעלה זה דבר אחד. ולכן בתורת של רבי יש גם, יש גם עניין של התפילה. צריך זיכרו חמתו ויש את זה, או שבכלל לא צריך? צריך מה? צריך זיכרו חמתו ויש את זה בפנימיוס התורה, או שבכלל לא צריך כי זה כולו חמתו? לא, כתוב שיש בזה עניין של זיכרו חמתו. בדבר אחד. אז למה צריך זיכרו חמתו? מה אתה אומר לזה דבר אחד? אני מבחך. במה אתה מבחך? למה צריך למשוך בכלל, אם זה דבר אחד? למה צריך? אתה חושב שזה צריך, כשמגלים שזה דבר אחד, במילה זה נפה, במילה מתבטלים כל הצרות. כתוב, כשקל לך שכתוב במים, לא אמר שלא צריך. לכן, בזירת של רבי, יש גם עניין התפילה, זה חכמת. יש למר, וזה שמיר סתיר את רבי. אז בפוסק מתאים עונים שוב סחם גם יחד, זה מצד שני עניין. דבר אחד, לפי שזה שייך לרדיס קשום, כנל סיפי, כתוב בהרבה מקומות שהתוכן של הדרוש, והפסוק הזה, זה שייך לרדיס קשום. וגם, לפי שזה שפה לרדיס קשום, שעניון עמד הגיע שאני מצרו את דלתת, אבל יסוד, והוא פעל לזה על די מרס תרא, המשך למעל תרס של קודש ברוך הוא, זה מדוע זה, לפי שישראל קודש ברוך הוא כל אחד. אז לא כן, המרס התרא שלי, הויסה לפסיק, שהיה בסחם גם יחד, שזה כל היחוד קודש ברוך הוא וישראל, כמו אולי בתחיל לסמן. מר, מביא קודם את זה, שהיה בסחם,
הקדוש ברוך הוא וישראל גם, וגם יחד, הלך גם ישראל למטה. אבל מילא, אז רבי רצה להגיד עניין כזה, ששם, דרוש של פסוק כזה, ששם מודגש, יצאו כשבך כל אחד. יש להיסיב, וזה גם משהו בדרוש שלי. של יד יפול על איזה שם, אבל בדרוש זה מדובר בינה וישראל. אמר שמה שגם אלה, שבתחילו הם מגיחי קרובים, זה בוא לקטור לדול לדול, רצו לרוג אחד השני, אז לבשר הזהדו לברכים מוסד האחר. אחר כך יש להם אהבה שלכם. מה זה נגיע? גם מה זה נגיע לדרוש? כי על ידי האבא ועדו של ישראל, על ידי מתגל האבא ועדו של ישראל בקדוש ברוך הוא. על ידי שבע סחים, האבא ואח ודיצרו, יודעים, אבים אחד את השני, כמו אחים, על ידי נמשך לית גם יחד, גם יש שם בזה לחלול להם מן שכינתי. גם בקדוש ברוך גם כמתחד. כעת קורא, מתחיל שוב קבלה קצת. זהו, כשם הנתיב גימר, שם זה חוכמה, תיר. שם הנתיב זה פנים את התיר. יש לו קשר, זה מה שקודם במפורש הזה, שם הנתיב הורס יפסי דעתק. גל לתיר השייך לארך, פנים את התיר לעתק. וישב בסחים גם יחד כשם הנתיב גימר, שבדל ישב בסחים, דלדלים את פנים את התיר. מה פשוט בקוסו ירד, אלא דוקן כנל שיר כל פעם דסו, עם שתי ירידות. יש זה. יש ירד על הדוקן, דבר נפסק את התיר, הדוקן שכון לחכמה, ארך מדסים לבושה המצווה. תלים את הפנים את התיר, עשר שלח, דרדור כלום מכל הכיכר שלי, הן הבן ובסג והן המצל בפה. ועל די זה נעס ישב וסחם גם יוחד, שאב את ישראל של הבפן של שב וסחם. ראש כל זה יפקה שזה מתקשור לצנועים. לסירם דחר בפן גם יחד יחד עם נשואים. ועל די זה כשבריחו עוד תסלים מלולאיו, כבר אנחנו מצייץ למה שהיהודים אומרים, ונעשים כלים לקבל השפוע מרסוף שאין בהגבלת, גם בלי הגבלת של חכמה סתירה, זאת אומרת, קודם גם בזה יש הגבלת, שכבר אנחנו עצמם משפיע לכל אחד ומצרול, רב תאי ותאי וניר וניג לבנכם ונרוויך. מה שעקעת? 9:05. אה? 9:05. יש גם ברוכניס, יש עניינים אלה, הוא אומר מה שבתרסה של הרבה, יש גם עניין של ביך חמאתם. וזה הרי עניין, עניין בשר השם ברור, ברור. אבל יש גם בגילוי. ברוכניס יש עניין זה בגילה גם כן. בדרך כלל, יש שני עניינים. יש לימד התאר, חכמת יש לה כבר, דילמה תאר. עדיף שדילמה תאר, אבל מתקשר עם חכמת יש לה כבר. אחרת הביתיים, יחוד ניפול, שני יחוד קמאה. בגילוי, זה לא פעל דיחוך. ומאיר כנור. מכיוון שזה בא, כשיהודי מתפלל, במילים אחרים, עובד על עצמו, הם בתפילה בפשטיף. בפרט בבדס התפילם, שמדבר בביבר נפשבא, מתקרבן, זה עניין אחד. אז כאן, בתירוסה של הרשבי, פנים סתירי, כשיהודי לומד חסידף, אז כבר במידה מסיימת ופעל גם בי חכמת. אפילו בלי עבד,
עצם העניין של לימוד החסידות.